אנחנו ממשיכות עם תרגיל קבוצתי של בנות בולגריה עם מכשיר הסרט, מה שכגוף אחד. בתרגיל הקבוצתי אנחנו רואים הרבה מאוד עבודה יצירתית, ממש על סף האומנות. אני תמיד מרגישה כל הצורות שנוצרות על המשטח הן סוג של ציור או פיסול או משהו מהסוג, או איזשהו מיצג או משהו מהסוג הזה. יחד עם זה מדובר במתאמות מצוינות, כל אחת כאינדיבידואל, גם אלמנט של שיתוף פעולה, שזה אחד הדברים שאופייניים לקבוצתי. כל אלמנט של אלמנט סיכום, של זריקה וניגול, של מבצעת מתעמלת בודדת, בקבוצתי הן צריכות לעשות את זה ביחד. זה יכול להיות בתוך צורה של סרט של מישהי אחרת, כמו זה. זה יכול להיות דרך מעבר, בתנועה, ביחד. הכל צריך להיות, וזו באמת העבודה של הכוריאוגרפית של התרגיל. כמה שיותר מעניין, ככה ציון הכוריאוגרפיה הוא גבוה יותר. תרגיל מעניין מאוד של מפלגת בולגריה עם מעט דיוקים. בתחרות הזו המתעמלות הופיעו. תחרות הקבוצתי נערכה בנפרד.